סדרת ההסקטים 10 דקות של עיון לילדים. שלום לכל הילדים, אני שמח מאוד שהצטרפתם אלינו לסדרה החדשה, ואני חושב שזה מאוד מתאים לפתוח את הסדרה הזו שבה נלמד ביחד תורה לקראת חג שבועות, שאתם בטח יודעים שהוא נקרא גם חג מתן תורה. האמת היא שכדאי לדעת שהביטוי הזה, חג מתן תורה, זה שם שחכמים נתנו לחג הזה. זה גם השם של החג בתפילות של שבועות, בתפילה או בקידוש, יש לכל חג שם מיוחד. למשל, אנחנו קוראים לפסח זמן חירותנו, לסוכות זמן שמחתנו. למה? כי יש בו מצווה מיוחדת של שמחה. איך קוראים לשבועות בתפילה ובקידוש? זמן מתן תורתנו. אבל זה אם תפתחו את הסידור. אבל אם תחפשו בתורה עצמה, בכל המקומות שבהם מדברים על החג הזה, לא תמצאו בשום מקום ששבועות הוא חג מתן תורה. מה כן תמצאו? בואו נבדוק. בספר דברים, החג נקרא חג שבועות, החג שעושים בסיום שבעת השבועות של הקציר, מהחל חרמש בקמה, מתחילת הזמן שבו אנחנו משתמשים בחרמש, זה הכלי שאיתו קוצרים את הקמה, התבועה שעומדת לקראת קציר, בתקופה הזו התבועה כבר בשלה, והיא קמה, זקופה ועומדת לקראת הקצירה, זה בספר דברים. בספר שמות, קוראים לחג חג הקציר, למרות שאת הקציר באמת מתחילים שבעה שבועות קודם לכן, אז מתחילים לקצור את השעורים שהן מבשילות ראשונות, ומהם מביאים את קורבן העומר ממוחרת השבת ביום הראשון של חול המועד פסח. את החיטים שהם המזון העיקרי של האדם מתחילים לקצור כמה שבועות לאחר מכן, ועל שם הקציר הזה נקרא חג השבועות חג הקציר, קציר חיטים. ויש עוד מקום אחד בתורה שעליו אני רוצה לדבר. איפה זה? הנה, בספר במדבר, בפרשת המועדות שבתוך פרשת פנחס, יש לחג שם אחר. יום הביקורים. אבא, זה בגלל שבשבועות מתחילים להביא ביקורים לבית המקדש? זה נכון שאנחנו רגילים למילה ביקורים בקשר למצוות ביקורים. המצווה להביא מהפירות הראשונים הביקורים אל המקדש, אתה יודע מה? באמת? כדאי שנעשה על זה את אחד הפרקים הבאים, רעיון טוב. אבל כשכתוב בתורה יום הביקורים, זה כנראה לא קשור לפירות הביקורים האלה. אתם יודעים, רוב הפירות שאפשר להביא מהם ביקורים בכלל מבשילים אחרי חג שבועות. חג שבועות נקרא יום הביקורים כנראה בגלל מצווה אחרת. מצוות שתי הלחם. איפה כתובה המצווה הזו בתורה? היא כתובה בתורה בכלל בספר, איזה ספר לא ראינו? ויקרא, בפרשת המועדות שבפרשת אמור. איפה זה בדיוק? כן, הנה, מצאתי, מצוין. כאן כתוב שאחרי שממוחרת הפסח מביאים את קורבן העומר, סופרים 49 ימים, וביום ה-50 מביאים קורבן מיוחד לבית המקדש, קורבן שתי הלחם. אגב, אולי לא שמתם לב לזה אף פעם, אבל אין בתורה אף מצווה מיוחדת לחג השבועות חוץ מקורבן שתי הלחם. בפסח אוכלים מצה, בסוכות יושבים בסוכות, מה עושים בשבועות, אומרת התורה? מביאים את קורבן שתי הלחם. והתורה בפרשת אמור קוראת במפורש ללחם הזה, לחם ביקורים. ולכן הרבה פרשנים מסבירים שכשכתוב יום הביקורים בספר במדבר, הכוונה היום שבו מקריבים את קורבן שתי הלחם שהוא נקרא ביקורים. אבל למה באמת קורבן שתי הלחם הוא קורבן ביקורים? אתם יודעים שבבית המקדש היו מקריבים קורבנות לא רק מבעלי חיים, בהמות או עופות, אלא גם היו קורבנות שנקראו מנחות. מנחות באות מן הצומח. את רוב המנחות מביאים מחיטים, ויש קצת מנחות כמו מנחת העומר שהיא מסעורים. קורבן שתי הלחם הוא קורבן ביקורים, כי ההלכה היא שאסור להביא לבית המקדש קורבן מנחה מהחיטים או מהסעורים של התבועה החדשה, זו שנקצרה עכשיו בקציר של העונה הנוכחית, עד שמביאים את קורבן שתי הלחם. לפני יום הביקורים מביאים מנחות רק מתבועה ששייכת לקציר של השנה הקודמת, ורק לאחר קורבן שתי הלחם, אותו מביאים מקציר החיטים של השנה, העונה הנוכחית, רק אז אפשר להתחיל להביא מנחות מהקציר של העונה החקלאית החדשה. ולכן קורבן שתי הלחם נקרא ביקורים, כי הוא בכור של כל האחים והאחיות שלו, המנחות שיקריבו במקדש מהתבועה החדשה. לכן גם התורה קוראת ליום הזה שבו מקריבים את קורבן שתי הלחם, יום הביקורים. יש דבר נוסף שמיוחד בקורבן של שתי הלחם. את כל המנחות במקדש מביאים כמעט תמיד בצורה של מצה,
מכינים את הבצק בלי לתת לו לטפוח ולהחמיץ, חוץ ממנחה אחת, קורבן אחד, קורבן שתי הלחם, שהוא כמובן מחמץ, לחם. אפשר ללמוד על זה גם מפסוק בפרשת ויקרא, שבו נאמר שאסור להקריב מנחת חמץ במקדש, כל המנחה אשר תקריבו לאדוני לא תעשה חמץ, ובפסוק הבא כתוב, קורבן ראשית תקריבו אותם להשם. אפשר להקריב חמץ קורבן ראשית. מה זה קורבן ראשית? זה רומז כנראה לקורבן שתי הלחם, שהוא ראשית, ראשון. אבל האמת היא שזה לא המקום היחיד שבו מביאים חמץ לבית המקדש. אתם מכירים אולי מקומות נוספים שיש חמץ בבית המקדש? תחשבו על זה, תבדקו. מי שמוצא תשובה או תשובות, מוזמן ללחוץ על הקישור שמופיע בהערה בתחתית הפרק, לכתוב את התשובה בדף שיפתח לכם שם, ולשלוח אליי. בינתיים אנחנו ננסה להבין מה מיוחד בקורבן הביקורים, שתי הלחם, שצריך להביא אותו בצורה של חמץ לחם דווקא. בעצם אפשר גם לשאול, למה בכל השנה מביאים דווקא קורבן של מצה? יכול להיות שהסיבה היא שבדרך כלל במקדש יש רק מצה, כי כשאנחנו מביאים קורבן במקדש, אנחנו צריכים לעמוד לפני השם בענווה, בהרגשה שאנחנו חסרים, לא שלמים. מה יותר שלם, חמץ או מצה? מצה זה בצק שלא החמיץ, שלא הגיע למטרה שלו. בצק שאפו אותו לפני שהוא הפך להיות מה שהוא יכול להיות, לחם מסביע וטעים, נכון? שאתם יותר אוהבים לחם מאשר מצה? בבית המקדש אנחנו עומדים לפני השם חסרים, מדגישים את זה שאנחנו לא שלמים, שאנחנו זקוקים לקדוש ברוך הוא, אנחנו תלויים בו. ובאמת קורבן העומר זה שאנחנו מקריבים בתחילת קציר השעורים, ושממנו מתחילים לספור את השבעה שבועות, הוא קורבן מצה, כי הוא מבטא את התלות הזו שלנו בקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שההלכה היא שאסור לאף אחד לאכול מהתבואה החדשה, אפילו מחוץ לבית המקדש, אפילו לפי ההלכה גם בחוץ לארץ, עד שמקריבים את קורבן העומר בבית המקדש. וזה מראה שבעצם בלי הקשר אל הקדוש ברוך הוא, בלי הקורבן שמקרב אותנו להשם, אין לנו אפשרות להתחיל את הקציר וליהנות מהתבואה שצמחה בשדות שלנו. אבל דווקא ביום הביקורים, התורה מצווה אותנו לעשות משהו הפוך. התורה אומרת לנו להביא אל המקדש מהחיטים שעכשיו קוצרים כל החקלאים בשדות שלהם מחוץ למקדש, ולתת לקציר הזה כבוד, להכין ממנו לחם, שתי לחם, ולעשות סביבו חגיגה גדולה, חגיגת הקציר הבכור שמובא למקדש. יום טוב, יום הביקורים. התורה מלמדת אותנו שהקדוש ברוך הוא רוצה את הקציר שלנו, את העשייה שלנו, את הדברים שאנחנו מייצרים ומגדלים במציאות, כמו התבואה הזו שהאדם עמל עליה זמן רב עד שהיא הפכה לחיטים, ועכשיו מהחיטים האדם עמל ועמל עד שהוא הכין מהם לחם יפה ושלם. לכן אנחנו מביאים בחג הקציר דווקא חמץ. אבל יש כאן דבר נוסף. הרי מצה זה לא רק בבית המקדש. במנחות הרגילים של כל השנה, בקורבן המנחה הרגיל של כל השנה. בפסח, כל עם ישראל, בכל מקום בעולם, אוכל דווקא מצה. אם נשווה את פסח, חג המצות, לשבועות, חג שתי הלחם, אז אפשר אולי לומר שהמעבר בין המצה לחמץ קשור למעבר מחג החירות, החג של יציאת מצרים בפסח, לחג שבועות, חג שתי הלחם. חג החירות הוא ההתחלה. אז הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, מעבדות לחירות, ואז אנחנו אוכלים מצה. גם כדי לזכור את העניות שהיינו בה במצרים, במצרים אכלנו לחם עוני, מצה, מהעניות הזו הקדוש ברוך הוא גאל אותנו, ואת זה אנחנו צריכים לזכור כל שנה בפסח. אבל גם כדי להיזכר כל שנה מחדש, שגם היום כמה אנחנו חסרים, כמו המצה החסרה, כמה אנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא, שאז גאל אותנו ממצרים, ובלעדיו גם היום לא היה לנו הרבה. אבל חג המצות, חג החירות, הוא רק ההתחלה. המטרה של יציאת מצרים היא להגיע אל ארץ ישראל ולחיות בה מתוך הקשר אל הקדוש ברוך הוא, מתוך התורה והמצוות שניתנו לנו לפני הכניסה אל הארץ במעמד הר סיני, לחיות בתוך ארץ ישראל חיים שלמים ועשירים, חיים של פיתוח וסגסוג, חיים שבהם אנחנו נגדל גידולים באדמה, נזרע ונקצור, נכין דברים יפים ושלמים באדמה הזו שהשם מביא אותנו אליה.
את השלב הזה, את השלב של הקציר, של הגידול, של הדברים שהאדם, שהחברה בארץ ישראל, של עם ישראל, מייצרת, את השלב הזה אנחנו חוגגים בחג השבועות, חג הקציר. זה הזמן שבו אנחנו קוצרים את החיטים של ארץ ישראל, מכינים מהם לחם, ואת הלחם הזה, את היצירה האנושית השלמה הזו, אנחנו מביאים לפני השם אל המקדש, ובעצם אומרים לקדוש ברוך הוא, תודה על כך שזכינו לא רק להתחלה, ליציאה מעבדות מצרים, אלא גם ליעד, לתכלית, לקציר החיטים בארץ ישראל. אז מעכשיו ילדים, תוכלו לאחל לכולם חג שתי הלחם שמח, להתראות בפרק הבא.